עשיתי את זה, מה אני הולכת לראות מה היא עשתה. שמציגים... באים לשמוח איתנו, ובראש וראשונה בעלי השמחה, בני השמונים, שהיום עלו כיתה והצטרפו למועדון האקסקלוסיבי שלנו, של בני 80, 80 פלוס ועוד פלוס. והרשימה היא, כדי שתדעו בדיוק עם מי, מי הם הסולניזנטים האלה שחוגים, זה מאיר עמידן ואיידיו, ציפורה ואליעזר, גניה, רינה, פועה, גוסטה ומנדל. שני האחרונים הם ממש רק אתמול נולדו, רק עכשיו, יומיים האחרונים מלאו לכם 80, אלה הם צעירי המצטרפים למועדון. לרינה, לציירת הנפלאה, שלה אנחנו אומרים המון תודה. הגעת לגיל עגול, 80 בסך הכל. לך אנחנו מאחלים הרבה הצלחה בכל הדרך אשר נשארה. אז רינה, מה נאחל לך? שנמשיך להיות טובת לב לילדים ולאנשים אחרים. ברכות, ברכות ויכולים מכל כיתה ג' לאייג'ו, אותך אנחנו חבבים להחליל לך ברכות בגיל ה-80. שתמשיך בדרך בשמחה ובהצלחה, ושתהיה בריא כל השנה. אז אייזו, מאחלים לך כיף והנאה מאיתנו כיתה ג'. מגלי, היום הוא יום מיוחד, הוא לא תמיד שמח, אבל אני עוד בהכרה מלאה, ואני מאחלת לעצמי לגמור את החיים בכבוד, כמו שניסיתי לחיות בכבוד. זה המשפט. נו, מה לא, יש... חיכיתי לרגע הזה, עכשיו הרגע הזה הגיע. אני רק מאחל לי ששנות הזקנה להבא לא יביישו את שנות הנעורים. וגם בגיל השולב, שאת אישה טובת לב, אותך אנחנו אוהבים ולא שוכחים. כי את מקפלת לנו את הבגדים ולא אנשים אחרים. לך מאחל מוזג טוב ולב טוב מגלעד, מיטל וכל קבוצת קשת. מאחלת לכל החבר'ה שירגישו טוב כמונו ושיגיעו לעוד יותר וגיל יותר מבוגר אפילו. משפט קצר, עניתי, אני כבר 60 שנה איש השומר הצעיר. הללויה. מה אפשר להגיד במקרה כזה? שנהיה כולנו בריאים וחזקים ושנוכל להגיע לנחת כמו שעד עכשיו. לא, לא, הוא לא נושר. בריאות אני רוצה. זהו. ברכתי ש-1993 תהיה שנת השלום בארצנו, ואנו נמשיך בחיינו בקיבוץ ונאמין שהקיבוץ היא המשך דרכנו. תהיו בריאים, תהיו שמחים, ושתצליחו להיות נינוחים. תמשיכו את הנכדים לבקר, והם יבקרו אתכם בלי לאחר. אל תתרגלו ואל תהיו עצובים. אנחנו אתכם אוהבים, סבים חביבים. לרפות מתח, להגביל מחויבות, לתפוס מרב שלווה, לעשות מה שבא לי, להנות כמובן כמה שאפשר, כי גם הסובייקטיבית זה לא מה שהיה. אני יודעת שיש פער בין אמירה לתחושה, בין התודעה להפנמה, אבל אני אומרת לעצמי ולכם, יש לנו מתנת טבע, שנות חיים שלא תוכננו מראש, נשתמש בהם כמתנה יפה וממשית. נראה את חצי הכוס המלאה, נתבונן סביבנו בפחות
תסכול וביקורת, פחות נתרגש מהשינויים החלים כאן, והעיקר נבין שאין מנוס מהמצוקות שכל בן 80 ויותר חווה בצורה זו או אחרת. אני יודעת שעצות והטפות לא עוזרות, אבל מחשבה רציונלית אולי יכולה קצת לאזן, וגם זה חשוב. אז השלווה היא לא בדיוק שקיעה בקורסה מול הטלוויזיה. להפך, מה שיותר עיסוקים בתחומים הקרובים לליבנו, עם טיול, מלאכה, אומנות, קריאה ומוזיקה, הכל חשוב. לשמור, והעיקר, לשמור על ערנות, על מעורבות, בכל הנעשה בביתנו ומחוץ לו. לחיות ככל שניתן לנו לשמוח בחלקנו. זו הברכה וגם ההמלצה, קבלו אותה. נבחרנו לארח את נשיא קירג'יסטן בעין המפרץ ולהראות לו מה זה קיבוץ היום. קבלת הפנים נערכה במועדון. אהובה סיפרה לו על הקיבוץ בעבר ובהווה, והוא גילה התעניינות רבה. בהמשך עברנו לחדר אוכל.
קיבל הסבר על הדגם של עין המפרץ. ביקרנו בספרייה. חילק חתימות לילדים. בגנון קלנית הילדים כבר ישנו, אבל הוא התרשם מהבית, מקבלת הפנים על לוח המודעות. תנפי החקלאות ייצגה ערפת. שיירת המכוניות עוברת לימה, לביקור במפעל. לסיום, שאלנו אותו איך הוא התרשם מהביקור שלו בעין המפרץ. מה впечатление? Я действительно поражён увиденным. Не дыхам тебе машераити. Поражён. Я до сих пор не понимал причины. А так шаф Лой Ванси это сибот. Да, которая родила эти кибуцы. Шигарму. Для кибуцим. Да, но когда я увидел этот макет, Ахша Раити, Эдга Дегим Шалахем, где стена Хома Месавив, окружавшая несколько домиков, Месавив Батим Ктаним, эту проволочную ограду, я понял, что
кибуцы обязательно должны были родиться. Именно в Израиле. Они позволили первопроходцам здесь выжить и создать прочную основу для сегодняшнего высокоразвитого индустриального государства Израиль. Я хочу пожелать дальнейшего процветания кибуцев. Пожелать вам мира и благополучия. ניצה שהפיקה את האירוע מקבלת בשמנו שי צנוע, ספר תמונות מארצו. אשתו מברכת אותנו גם היא. значит, вот хотелось бы пожелать вам успеха. מאחלת לנו הרבה הצלחה. всем членам вот вашего кибуца, значит, процветания, здоровья, чтобы дети выросли, значит, достойными людьми. שילדים יגדלו. לאחר שעה קצרה ואינטנסיבית עוזבת פמליית הנשיא על 10 המכוניות המלוות אותו. ב-1992, פריז. הצוות, דני טובול בחוד, המומחה שלנו לצרפתית ולצרפת, שמוליק פרקש במרכז ויוסי מגעתון במאסף. אנחנו ממריאים. טיסה של 5 שעות מעבירה אותנו לעיר האורות, פריז. תערוכת ענק שגם דגל ישראל מתנוסס בגאון בפתחה. אריזות מכל הסוגים ומכל המינים. קרטון, פח, עץ, פלסטיק וזכוכית. אותנו עניין במיוחד הקרטון. קרטון לאריזת מוצרים, למשטחים, להגנה על מוצרים, והקרטון שאנחנו מכירים. בתערוכה הוצגו מכונות שונות בתחום האריזה, ממכונת סמפל מייקר ועד למכונות מילוי אריזות, קשירה וסטרץ'. בתערוכה פגשנו את לקסגון, המפעל הצרפתי, איתו לים הקשרים. הגנה על פנסים לרכב, בקבוקים, שעונים לרכב, פינות הגנה למוצרים שונים, והכל על תערת חלת הדבש. מפעל צרפתי שני, RLG, לראשונה פגשנו אותו בתערוכה. גם הוא מציג מוצרים זהים. גם פה פתח לשיתוף פעולה, העברת ידע ורעיונות לעתיד.
כן, אדם מקרטון ואנחנו בחברתו. בתערוכה קטע מציג את הקרטון באומנות. תיקים למיניהם. כלי נגינה והכל מקרטון. המסר העיקרי, בלי קרטון אי אפשר. וכדי שלא נחטא לאמת, נאמר שגם ראינו וחשנו קצת מטעמה של פריז. בסירה גדולה, בסיור על נהר הסיין, ראינו את ארמונות העבר שהם המוזיאונים הנפלאים של ההווה. מגדל אייפל המרשים משקיף מעלינו כל הזמן. זהו סמלה המסחרי של פריז. כאן בשער הניצחון סיימנו את השבוע בתחושה שראינו הרבה, חלק מהדברים ניתן ליישם, יש ללמוד מאחרים ולקדם את ימה ליעדים חדשים ונוספים. מה אנחנו חוגגים היום? סוף השנה הנוצרית, התחלת שנה חדשה. זה חג שלנו, של היהודים? לא, לגמרי לא של היהודים. אבל לשמוח תמיד כדאי. את לא מבטרת על אף שמחה? זה בטוח שלא, בבטוח לא ריקודים. יופי, תגידי לי. רק חבל שאתה לא רוקד איתי. כן, ואיך יאקי, שאתה קצת? לא, הוא מהתחלה כבר בשבוע. תגידי, היום זה בסילבסטר, זה חג שמותר בו לעשות דברים שכל השנה אסור? חס וחלילה, הכל בגדר המותר. לשתות טיפה, לרקוד הרבה, לשמוח הרבה, ולא יותר מזה. ומה את חושבת שזה טוב לחברי קיבוץ עין המפרץ, להשתולל קצת, לשתות קצת, מה דעתך על זה? החברי עין המפרץ לא יודעים להשתחרר. תראה רק מי במגרש, אתה תראה רק את הצעירים, מתנדבים ומשוחררים. החברי עין המפרץ כבר שכחו מה זה. בקיצור, התרופה לבעיות של עין המפרץ היום, לשמוח, לעשות חיים, לרקוד קצת ולשכוח את הבעיות, נכון? כמה שיותר. יופי, תודה רבה לך, תלכי לרקוד.
אמציה, ערב טוב. ערב טוב. נעים לראות את חברי הקיבוץ רוקדים ושמחים, אבל אתה, בתור המדריך שלי לשעבר בשומר הצעיר, מה דעתך על זה שאנשים כל כך שמחים דווקא בחג הנוצרי הזה? א', אני חושב שטוב שהם שמחים. ככל שאדם שמח יותר, סימן שטוב לו בעצמו, בחברתו, בסביבתו. לכן אני בהחלט בעד זה שישמחו. אבל אני חושב שאנחנו מדביקים למאורע החילוני הזה סמלים דתיים שכל העולם כבר נפרד מהם. ודווקא אנחנו מחזירים אותם ללא כל צדק, להפך. זה לא סילבסטר, זה ראש שנה אזרחי, ואנחנו כמאמינים בדת חילונית, אם אפשר לקרוא לה במרכאות, יכולים לחגוג את השנה האזרחית בדיוק כמו כל מאורע משמח בחיינו. בקיצור, אנחנו יכולים להיות רגועים שהתנועה והמפלגה לא מתנגדות למה שאנחנו עושים, שלא נרגיש לא בסדר עם זה. קודם כל שנרגיש בסדר גמור. אני מקווה שהתנועה והמפלגה ואנחנו נרגיש בסדר אם אנחנו מרגישים בסדר. סך הכל, מי שעושה את התנועה זה אתה ואני וחברינו, וכמו שנעשה אותה ככה היא תהיה. אני בהחלט חושב שזה לא שום דבר מסלול, אלא להפך, זה שמחת חיים במאורעות של חיים אזרחיים חילוניים שאנחנו חיים לפיהם. יופי, אנחנו אם ככה מרגישים טוב ושמחים, ואמציה, תודה רבה לך. לא, אני רוצה להגיד לכולם שכדאי שיורידו במשקל ואז יוכלו לקפץ הרבה יותר טוב. מי כמוך כספורטאי יודע את זה. ומי כמוך שבזמן האחרון החלו שינויים גדולים אצלך, הוא יכול להעיד על זה. אני קורא לכולם ללכת בעקבות הבריאות ולהרגיש טוב יותר. תודה רבה. ארנון, אתה אחד ממארגני חג הסילבסטר. איך עד עכשיו? אתה מרוצה ממה שקורה פה? אני מרוצה מאוד, אבל זה עוד לא התחלה. התחלה תבוא אחרי 12, שאז יתחילו כל השמחות רגע, מה יקרה ב-12 בלילה? אני לא יכול לספר לכם את זה. זה תלצו להמדין עד 12 ולראות, אבל אני מבטיח לכם לא תתאכזבו. אז ארנון אומר לנו שמה שיקרה אחרי 12 זה בינתיים חסוי, זה לא לפרסום. האם אני יכול להניח שאחרי 12 האווירה פה תתחמם יותר מאשר היא עכשיו? אני לא רוצה להגיד שום דבר, ואתה יכול להבין מה שאתה רוצה, ובוא נאמר ככה זה ישובר. מה, היית מציע לחברים, כולל הוותיקים, לצאת מהחדרים ולהגיע הנה כי הם עלולים להפסיד פה אירועים מצעירים בשעות הקטנות של הלילה? אין ספק שכל דקה אחרי 12 הם פשוט יפסידו ויהיה להם חור בחיי הקיבוץ שלהם. תגיד לי, איך השתייה עד עכשיו? החבר'ה שותים חזק? אני עוד לא רואה מישהו שהולך ישר כבר, כולם כבר הולכים בזיגזגים, זה אומר הכל. יש לך, באמת, את מי אני יכול להזמין פה לראיין? ממישהו מאלה ששתו הרבה, יש לך כאן איזה הצעה? הנה, צור שפיר הוא אחד מהמארגנים גם, אתה יכול גם לתפוס אותו. הנה הוא בדיוק לידינו פה, אז אתם יכולים לתפוס אותו ולשאול אותו. העיקר, מה אתה מאחל לחברי עין המפרץ בשנה האזרחית החדשה? רק תבין דברים טובים, רק ברכות ושתהיה שנה לפחות 192. תודה רבה לך ובהצלחה. גם לכם.
נמצאת איתנו פה קרמית שהצלחתי בקושי למשוך אותה במאמץ רב מבמת הריקודים, הסכימה לוותר על ריקוד אחד למעננו. קרמית, האם את יודעת שאת פרוקדת כל כך יפה למענו של קדוש נוצרי שהיה אנטישמי גדול וקראו לו סילבסטר? אני הייתי בטוחה שבאתי לחגוג את יום הולדת של ביאליק. כן? ועכשיו שאני מספר לך על זה, שאת חוגגת פה חג אנטישמי, מה דעתך על זה? לא, זה יום הולדת של ביאליק, אני בטוחה. את לא מבטרת, לא תוותרי. ומה את מאחלת לקיבוץ עין המפרץ לקראת השנה האזרחית החדשה? אני מאחלת שיהיו עוד הרבה הזדמנויות לשמוח, חוץ מאשר בסילבסטר ובפורים. כן, היית מציעה שנחגוג כל יום, כל שבוע חג כזה? פעם בחודש סילבסטר, פעם בחודש פורים. אוקיי, יש לנו הצעה פעם בחודש סילבסטר ואנחנו מוכנים לקנות אותה. אז תודה רבה על הריקודים. הריקודים הסוערים, השעה 12 הולכת ומתקרבת, השנה האזרחית החדשה 1993 עומדת להתחיל כל רגע. פה תהיה שמחה גדולה עד השעות הקטנות, ואנחנו צוות הוידאו של עין המפרץ מאחלים לכם ולנו, לחברי עין המפרץ, שנה יפה מבחינה כלכלית ועוד יותר מבחינה חברתית, הצלחה ושנה טובה ובריאות ואושר לכולם. להתראות ולילה טוב. 1993 בפתח. ברוש זאת בעצם יצירת מופת שלי במידה מסוימת, לא רק שלי, אני בעצם, זה בעצם הילד החמישי שלי, יש לי 4 ילדים בבית ואחד בברוש.
אני מלווה את הקבוצה הזו בעצם עוד מההיריון המאוד מוקדם שלה, הרבה בטרם עוד היו ילדים מועמדים. אני מניחה שחלק גדול מהחברים יודעים שביליתי בנסיעות פה ושם הלוך וחזור בודפשט תל אביב, עין המפרץ. והדברים כמו שהם היו בתחילת הדרך הם מאוד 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 השתנו, גם הילדים, גם מה שקרה, וקרה להם הרבה. בכדי לגמור את הסיפור ואחר כך אני אחזור, אני אגיד את מילת הסיום, שאני מאוד גאה במה שיש נכון להיום בקבוצה הזו. אני מרגישה שחלק גדול יש גם לי ולהרבה שותפים שהלכו איתי במשך הזמן. האמת היא שאני זו היחידה שהתחלתי איתם מרגע התחלה, ואני עדיין איתם, ואני קרוב לוודאי אסיים איתם את כל הדרך עד סוף י"ב. הילדים האלה באו הנה בעצם מבלי לדעת כמעט כלום על המקום שאליו הם הולכים. היה לכל אחד בדמיון משהו. תמיד הדמיון הוא מאוד מאוד ורוד, והמציאות טופחת על הפנים, וזה גם מה שקרה להם. אסור לשכוח שהם באו בגיל מאוד צעיר, כשהם עזבו את הכל, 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 מאחוריהם בבית, והם באו למקום מאוד מאוד זר, זר מכל בחינה שלא נסתכל עליה, והם היו צריכים לקפוץ לא למים קרים, אלא למי קרח. הציפיות שלנו, הם לא היו תמיד בהתאם למה שבעצם הגיע להם, היו תמיד הרבה יותר גבוהות, ולכן אני לפחות הייתי צריכה הרבה מאוד פעמים לתפוס את עצמי, ולנער את עצמי ולהגיד, באתי הרגע אחד, תראי מאיפה הם באו, תראי מה הם נתוני הפתיחה, ובואי נראה מה קורה איתם עכשיו. אז קוראים לי אולי, ואני באתי לפני 3 שנים לישראל. אני מדברצן, זה... זה עיר יפה מאוד, ומה עוד את רוצה? אני פיטר שמצי, אני באתי גם מהונגריה, מבודפשט. מבודפשט. זה בירה עירה. אז זהו. עירה בירה. ממש. עירה בירה, כן. אני כריסטופר הרנדי, כן? אני גם מבודפשט, לפני 2.5 שנים הגעתי לישראל. אני רוצה לשמוע מכל אחד מכם קצת למה הוא החליט לבוא, מה ידעתם לפני שבאתם על הארץ, על הקיבוץ, על המוסד, ואם לא ידעתם בכלל כלום, אז מה, אז למה דווקא החלטתם לבוא? בואו משם נתחיל. אני חושב אצל כל בן אדם הסיבה היא אחרת, אבל איפה שהיא נפגשת. כאילו מתכוון שמשהו אחר, לכל בן אדם משהו אחר גרם לו לבוא, אבל למה? לי באופן אישי, אני לא רוצה לפרק את זה למש פרטים קטנים, אני, שאבא שלי הלך לעבוד ביוון, אז היה לי אפשרות ללכת ליוון ללמוד. אז פשוט אני החלטתי שאני לא רוצה ליוון, אלא לישראל. וככה הגעתי דרך הסוכנות בהונגריה, ביררנו את הפרטים, ואני פה. זהו. אני לא ידעתי הרבה. ידעתי שכאן גרים יהודים, לא, באמת לא הרבה, רק מהסרטים שיורים ודברים כאלה. לא, אצלי במשפחה בכלל לא עושים את הדת, כאילו, לא, ממש לא. אז באתי בגלל שהיה לי מעניין שאיך בארץ אחר לומדים, איך גרים שמה, כל הדברים המעניינים. רק, אני חושב רק בגלל זה, אבל אני חושב שהיה לי כדאי לבוא. אצלי זה היה יותר ההשפעה של ההורים. אמא שלי שמה זה שיש אפשרות לבוא לארץ. בהתחלה חשבתי, למה לא, נראה מה יש
פה משהו חדש. ואז בסוף החלטתי שאני באה. ועכשיו כבר זה נראה לי יותר דבר רציני, לא כמו שבהתחלה חשבתי. זה לא קשה בלי הורים, לבד להיות... זה לא. בהתחלה, כאילו, זה לא קשה, כי בסך הכל אני רואה אותם הרבה פעמים בחופשים אני נוסעת, והם גם באים לבקר ויש טלפון ומכתבים, אבל מתרגלים לזה. איך, אם לא קשה לך להיות בלי אבא ואמא פה לבד? האמת שבהתחלה היה די קשה, ממש קשה, אבל עם הזמן מתרגלים. אי אפשר להתרגל לזה 100%, אבל זהו. בראשון שהגעת קצת יותר מאוחר מכולם, אבל בכל זאת, מה אתה זוכר? הגעת למוסד ו... כן, זה סיפור שלהם, אני הגעתי בדצמבר 11 דצמבר ב-1990, זה אחרי שהם הגיעו. ואני הגעתי עם קבוצת הורים שהם באו לבקר אותם. זה היה די בלגן, אני הייתי די בלחץ, כאילו, אני לא ידעתי לאן אני נכנס. ו... לא יודע, אבל התגובה הראשונה שלי הייתה ש... יצאתי מהאוטובוס פה במוסד נאמן, שיהיה מה שיהיה, נראה. מקסימום זה לא יהיה טוב ואני אחזור. קודם כל הייתי מאוד עייף. לא הכרתי אף אחד מהקבוצה שבאו איתנו. והיה מוזר מאוד, פעם ראשונה אני הרגשתי שאני לבד בכל העולם הזה. כי עד אז הייתי תמיד עם ההורים. אבל היה חם, חם מאוד, לא כמו בהונגריה, היה לחות ממש אדירה. המסגרת שלנו, של המוסד או של הקיבוץ בכלל, נותנת עוד כמה דברים חוץ מלימודים. זה לא בית ספר שבהם רק ללמוד וזהו. עובדים, מנקים את הבית, יש כל מיני פעילויות חברתיות. איך אתם הסתדרתם עם זה בהתחלה? שצריך לעבוד, לנקות את הבית למשל? בהתחלה זה היה מוזר, כי בבית, בדרך כלל, אמא מנקה את כל הבית והיא שוטפת את הכלים. ולמשל, אני לא כל כך התרגלתי לזה שאני צריכה כל ערב לנקות את החדר ולשטוף כלים. ושבת שמאירה אותנו, צועקת וזה. אבל איך שהזמן עבר זה... אני גם התרגעתי, ועכשיו זה כבר בסדר. איך הקשר שלכם עם המבוגרים, עם המחנכים, עם המדריכים, עם המורים? זה קשר אחר מאשר בהונגריה מקובל בבית הספר, לא? בהונגריה זה היה לגמרי משהו אחר, היחסים בין התלמידים למורים, כי... זה גם בגלל ההשפעה של התקופה והשלטון שלמורים יש יחסים אחרים עם התלמידים, זה יותר כמו, לא יודעת איך להסביר, כמו ש... כן, שצריך לתת לתלמידים כבוד כאילו למורים ויותר להתייחס כמו אנשים שהם האנשים. ופה בארץ זה יותר כזה ידידי ולמשל עם המחנכים זה יש לנו קשרים מאוד טובים ויחסים ראשונים כזה. כך עכשיו שזה כאילו יש רמזים על מה שהיה פה לפני שנתיים ואיך כל אחד מכם, מי שהיה כמובן הרגיש, מי שנשאר, מי שלא נשאר. כן, אני הייתי בתקופת המלחמה פה וזה היה די מעניין. זה היה גם מלחיץ קצת, אבל זה יותר היה מעניין לראות איך בכלל מלחמה נראית. ואנחנו ישבנו במסכות גז ו...
חדר אטום. כאילו, עכשיו שאני חושב על המלחמה זה כדבר רציני, אבל כדבר שאני... אני הייתי בהונגריה בזמן המלחמה. כן, היה לנו, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה מזה, שבדיוק ביום האחרון, לפני המלחמה, אנחנו היינו כבר בבית, כאילו. אז שמענו שם בסיאנה שמה קורה וזה. אבל סך הכל... ואז חזרנו, ורק בשתי האזעקות האחרונות היינו בארץ. היה מוזר עם המסכות גז ועם כל הדברים האלה, זה לא רגיל בהונגריה. טוב, אני רוצה קצת מבחינה לימודית שתספרו מה קורה איתכם. אני מבינה שחלק ניגשים לבחינות בגרות, זה לא קשה עם השפה, כי זה לא שפה ראשונה, זה עברית, שפה קשה. זה קבוצה שכולם ניגשים לבגרות. חוץ מהישראלים שאנחנו, אני לא יודע מה קורה איתם, אבל כעיקרון אנחנו ניגשים לבגרות. זה פה כל העניין, שאנחנו עושים פה את הבגרות, ואחרי שעשינו את הבגרות כולם יכולים להחליט או להישאר או לא. אז אנחנו גם עושים בגרות בהונגרית, בחמש יחידות, את כל התחומים הרגילים, כמו ספרות, לשון, היסטוריה, מתמטיקה ודברים כאלה. אני בדקתי את המבחנים. רוב המבחנים, אני חייב להגיד, היו בהחלט טובים. רוב המבחנים. ברוב המבחנים נתתם תשובות, את רואים, אלה שנתנו תשובות, תשובות יפות, מלאות, מפורטות בחלקה. מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? שאלה קשה, אני לא יודע מה אני אהיה מחר, לא בעתיד. אני לא יודע, קודם כל אני רוצה לגמור ולעשות איזה בגרות. כמו שאני התכוונתי, ואחר כך אני אראה. יש לי מחשבות להישאר בקיבוץ. ממש מצא חן בעיניי, כל רמת חיים לא יודע, כל הדבר הזה הקיבוץ. אם מה שאני רוצה, אני חושב שיש לי המון אפשרויות. אני רוצה, אם אני אוכל, ללמוד באוניברסיטה, אם אני אוכל. ואחרי זה, כאילו לפני זה ללמוד את האנגלית טוב טוב, אולי לנסוע לארצות הברית, לא יודע. ואחרי זה נראה איך החיים. זו שאלה באמת שקשה, שאני עוד לא כל כך חשבתי על זה, אבל אני יודעת שיש לי הרבה אפשרויות. אני כאילו נחמד פה בקיבוץ, ואני חושבת שקיבלו אותנו יפה גם. ואז יכול להיות שאני אשאר בקיבוץ. אני יודעת שאני רוצה להמשיך ללמוד. וזהו, אבל אין לי עוד משהו מסוים שאני רוצה לעשות. טוב, תודה רבה. And you can dance for inspiration. Come on. Sorry, את פרצוף מוכר מאיפשהו, מה את עושה פה?
באתי לבלות. למה לא בין המפרץ? כי בין המפרץ אין דיסקו. זהו הדיסקו בין המפרץ. אומרים שפעם היה פה שמח, שהכל היה פשוט נפלא. כנראה עד שהגעתי. המראות הללו ותחושת הפספוס שהתלוותה אליהם הוציאו אותי לשטח לחקור קצת את הנושא. הצעירים האחרונים שניסו להתעסק עם כל הנושא של הדיסקו פה בין המפרץ לצעירים. תספרו קצת מה בעצם זה כלל הניסיון לדחוף את זה, למי פניתם, מה היו הבעיות וכולי. רצינו משהו חדש, היה לנו הרבה רעיונות, רצינו לשלב שם גם פאב וגם דיסקו, והתחלנו עם רעיון ישן פחות או יותר, רעיון שכבר ניסו צעירים רבים, צעירים שבעבר ניסו ללכת עליו. זה בניין חדש, זה שילוב של גילאים. הלכנו עם זה לוועדת משק, לאוזי שפיר, התחלנו, הרעיון הגדול ביותר זה לקחת את המגדל תבואות, את הסם תבואות, איפה שהחוג לקרמיקה, לקחת אותו ולעשות משם, לעשות מהבניין הזה, לעשות משהו חדש. צעירים פשוט רוצים לבוא פה לרקוד, רוצים לפחות יום שישי את המינימום הזה, פשוט לבלות, לרקוד, ואין איפה כיום, פשוט אין. אין את זה, וזה פשוט מרגישים שאנשים רוצים את זה. אנשים יוצאים פה, הולכים לחפש פה קיבוצים, הולכים לחפש כל מיני מקומות, וגם כן קיבוצים אחרים לא תמיד מכניסים, ואז מתחילים להסתובב כל מיני רכבים, ומקיבוץ לקיבוץ, אולי כן יכניסו, ויש קיבוצים שלוקחים כסף. רוצים את הרחבה הדיסקו שלנו, בקיבוץ שלנו, את ה... את ההוואי המשותף הזה, אנשים פשוט רוצים אותו. עכשיו, אם באמת הבעיות האלה ייפטרו ויצליחו למצוא מקום ויצליחו למצוא תקציב, אתם מאמינים שבאמת יהיה גרעין של צעירים שיהיה מסוגל לקחת את כל הפרויקט הזה על עצמו? אין שום הבטחה, אני לא יכול להבטיח מעבר למה שאני אעשה, מעבר לשהייה שלי בקיבוץ, אם זה... אם זה השנה או יותר, שאני אהיה בקיבוץ אחרי הצבא. אבל אני מאמין שאם הדיסקו הזה יצליח טוב, ומעבר לזה זה גם יהיה פתוח פעם, פעמיים בשבוע, לא רק בשביל דיסקו, אלא סתם איזושהי ישיבה ומפגש של אנשים, אנשים צעירים, יותר מבוגרים. ויהיה גם להם איזשהו עניין שזה יישאר פתוח, ואולי הם ירצו גם להחזיק את זה. אז אני חושב שזה יכול להצליח ויכול להמשיך הלאה. טוב, אפשר לשים לב שבקיבוץ, אני לא יודע, בשנים האחרונות יש איזושהי תופעה שאנשים פשוט נסגרים בתוך הבתים שלהם יחד עם הטלוויזיה והווידאו שלהם, ופחות רואים את האנשים בחוץ, פחות רואים אותם מסתובבים, נפגשים. לי באופן אישי, אני חושב שזה מאוד יפרי. אני חושב שאחד הדברים היותר יפים בקיבוץ זה אחרי חברה שיש בהם. זה באמת המפגש בין האנשים. ואני חושב שאם יהיה מקום כזה שאנשים יודעים שהם יכולים לבוא ולהיפגש שם וידעו שהוא יהיה פתוח, ואפילו אם לא יבואו לשם הרבה אנשים, סתם, אני חושב שזה יכול להיות מקום מאוד נחמד. וזה... דבר שהוא לא מיועד רק לנו, אלא מיועד לשכבות גם יותר מבוגרות. בנוסף לזה, אני רוצה שירגישו פה בקיבוץ שזה בעיה מאוד בוערת. אם מנסים למצוא כל מיני מסלולים לבנים ולחבר'ה שחוזרים ולצעירים, אני רוצה להגיד שזה אחד הדברים שחסר לצעירים פה. פשוט אחד הדברים שחסר לצעירים, צריכים להתייחס לזה מאוד ברצינות, ולא בתור עוד איזה דיסקו שיוקם והצעירים יבלו שם ביום שישי. ופשוט להתייחס לזה בבעיה, שצריך לטפל בה די בדחיפות, להעמיד אותה בסדר עדיפויות יותר גבוה ממה שאני וגדי הרגשנו שמתייחסים לזה.
טוב, ארנון, איפה אתה מבלה את ימי שישי שלך בזמן האחרון? אני מבלה בעיקר בכל מיני מקומות באזור, שזה אומר כפר מסריק, שומרת, נהריה, וזה מכיוון שפה אין מה לעשות. זה מפריע לך שכאן אין שום מקום מפגש לצעירים? כן, מאוד. אין סיבה שניסע לקיבוצים אחרים, כאשר אפשר לעשות פה דברים יפים מאוד. יש מקום, יש פוטנציאל, אז למה לא? זה לא בושה. ארנון, איך לדעתך המצב החברתי של הצעירים בין המפרץ, אם בכלל, קשור לזה שאין דיסקו, אין שום מקום מפגש מקומי? דבר ראשון, המצב החברתי, אני חושב שהוא בסדר גמור, כי לפי דעתי יש פה הרבה צעירים יחסית לשאר הקיבוצים והרבה מקומות אחרים שאני מכיר. רק צריך לתת להם פוש קטן וזה יעזור לגבי ההמשך. רק צריך לתת קצת דחיפה קטנה ולגבי ההמשך זה כבר ירוץ מעליו. ויש פה מספיק פוטנציאל לעשות כל מה שצריך, וכמו שהיה לפני כמה שנים שכולם, כל האזור בא לדיסקו פה, אפשר להפוך עוד פעם את המקום החדש שרוצים לפתוח אותו, אפשר להפוך אותו למקום, למרכז מאוד רציני. שעדיף שיהיה ככה מאשר שאנחנו נלך למקומות אחרים. שלום אסף וגל, איפה אתם מבלים את ימי שישי בתקופה האחרונה? את ימי שישי אנחנו מבלים או בכפר מסריק או בחדרים שלנו. לפעמים אנחנו נוסעים קצת יותר רחוק, אבל לא מבלים יותר מדי. אני גם כן יוצא לי להגיע לכל מיני מקומות אחרים, כמו חניתה, שומרת, בית העמק, אפק, וגם בחדר, אבל פחות או יותר לא בקיבוץ. למה בעצם הפסקתם לבוא הנה לדיסקו הזה? לא היה פה מה לעשות. הוא נראה כמו חורבה, אין מוזיקה טובה, אין אנשים. אין מה לראות, אין עם מי להתעסק. לא מעניין. אני חושב שכל העניין מתחיל מזה שבאים לפה. המקום לא נראה משהו מי יודע מה. בחורף בכלל בלתי אפשרי, בגלל שכל המבנה בפנים שמש לריקודים ואי אפשר לשבת בשקט, לדבר, לשתות, לאכול או כל דבר אחר. בקיץ זה יותר סביר, אבל בחורף בכלל אין אפשרות, כי גשם וקר ורטוב. וגם אני חושב ש... האווירה טיפה מנוכרת קצת, אני יודע, מזה שהכל מגלגל, כמו כדור שלג שמתגלגל. הייתי רוצה לדעת מה עמדת הקיבוץ בנושא של מועדון לצעירים. כן, קצת היסטוריה קצרה מאוד וזה מורכב. אין החלטה של מוסד כמו שיחת הקיבוץ על מועדון צעירים. החלטה עד היום מורכבת מכמה שלבים, כבר יותר משנה. החלטה הראשונה הייתה על פי הגדרות של צרכים למועדון רב גילי. הייתה החלטה של ועדת תכנון, שאישרה איזה סקיצה שדורון הוביל עם צוות, דורון ילון, של מועדון, קראנו לו מועדון רב גילי, בבסיס של מחסן תבואות. לאחר מכן גם הייתה הערכה כספית של איזה 60-70 אלף שקל, ובעצם בוועדת משק אושרה לפני יותר מחצי שנה, אולי יותר, קרוב לשנה, הקצאה כספית. לא הגיעה לשיחה להחלטה כתוצאה מקשיים כספיים שנבעו במרוצת הזמן. בעצם בפועל היו לנו כל הזמן מגמות להזיז את העסק, לאו דווקא עם ההשקעה הכספית עצמה. מה שהפריע לנו כל הזמן להתקדם בצורה סבירה זה בעצם הקיום של חוג קרמיקה בתוך המחסן תבואות, ועד היום חיפשנו לתת לקרמיקה איזה פתרון הולם לא פחות טוב ממה שנמצאים בו היום, מהמצב הנוכחי, וזה מה שהקשה. כל מיני רעיונות שהיו לנו למצוא לקרמיקה מקום נפלו כתוצאה מזה שבגישה הם לא היו פתרון כמו המצב הנוכחי של היום. מכיוון שאנחנו קצת מכירים בערך החוג הזה, גם לילדים, לבית ספר וגם לחברים, לא רצינו ליצור לחצים שלא יתאימו לחוג. אבל מכיוון שהזמן עבר, בינתיים גם המזכירות, היום יותר לוחצים הצעירים, למרות שזה לא נקרא מועדון צעירים,
והנושא הגיע למזכירות. המזכירות בעצם החליטה לאשרר ולזרז את ההקמה של המועדון במקום הזה, בבסיס מגדל התבואות. וזה באופן מעשי אומר שאני צריך למצוא פתרון לקרמיקה, אולי פחות טוב מה שחשבנו קודם. תהיינה פשרות קצת יותר גדולות. ובזה יאפשר לנו לחשוב על פתרונות לקרמיקה שקודם קצת היססנו, או שאפילו חשבנו ששם צריך יהיה להשקיע סכום גדול. אני מניח שהתחולה של המועדון או הכותרת שלו היא תגיע למשא ומתן בין שכבות שונות, אבל כרגע, אם זה יהיה השלב שני. אם צעירים ירצו להזיז את המועדון הראשונים או לטפל בו קצת, השלב הראשון יהיה באמת עכשיו לטפל בצורה קצת יותר בעלת משקל, יותר בתוקף בהוצאת החוג, ולתת לו פתרון אלטרנטיבי אולי פחות סביר ממה שחשבנו קודם. אחרי ששמעתי דעות של צעירים ואת עמדת המזכירות כפי שהוצגה על ידי עוזי, חזרתי לשומרת לנסות להבין מהו סוד ההצלחה שלהם. הפאב הזה הוקם לפני כמה שנים כבר, כשברמת העיקרון הוא חודש לאחר פעילות שלו, לאחר תקופה של איזה שנתיים שהוא לא עבד למעשה. החליטו החבר'ה הצעירים פה שחייבים מקום משלנו. זה בעיקר בעקבות זה שהתחלנו לשוטט בהרבה קיבוצים אחרים. וזהו, העלינו פה איזשהו צוות שפשוט התחיל לעבוד פה, לבנות את המקום, לחדש אותו, להשקיע בו. זהו, זה פחות או יותר. אז זהו, זה פחות או יותר, כדברי אלדד. ראינו שהרצון והצורך למקום משלנו קיים, והקרקע במזכירות כבר בשלה. אולם כל זה עדיין אינו מספיק. הסוד טמון ביוזמה ובהשקעה של הצעירים, וכאן כנראה אין קיצורי דרך.
לא ידעתי הרבה. ידעתי שכאן גרים יהודים. לא, באמת לא הרבה. רק מהסרטים שלי.